שלום לכולם, כאן אני ואור, היום אנחנו מצלמים ב-CSGO ובסאמפ ואולי גם במיינקראפט, אז בואו נתחיל! יואו, נכון, אוח יואו, יואו, יואו. יואו, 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 איזה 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 יואו. חפרת להם. איזה יואו, איזה יואו, איזה יואו, איזה יואו. אוקיי, אז אור סתם אפס, ואני יותר טוב ממנו. זהו, שב-CSGO ומיינקראפט וכל השאר זה אחר, כן, אתם יודעים. כן, כן, ובסאמפ, קורא אותך, וגם בסיינטס רו. איך הגעת? כן, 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 כן. אני פה רמה 10, לא אתה, אני. אור? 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 מה? אתה נושם? אתה נושם, אתה נושם. עכשיו תמות, כי אתה נושם. תחכו, אני שם סיסמה ואז אני ממשיך את... מה הטריק של הקמטסיה? וחזרנו. מה אמרת אור? מה הטריק של הקמטסיה? מה הטריק? תעצור את זה. למה? לעצור את הסרטון? כן. טוב, חכו דקה, הוא רוצה להגיד. אני רק... הוא רוצה להגיד, פשוט חכו דקה. טוב, יוטיוב, אנחנו ממשיכים. בובס פוגוס שטויות, הוא מפלצת בצרות. הוא לא רשת בנים השם. פסגות גליל גולן. זה עוד יפה. אור. אור. יאללה, בוא כבר. וואי. וואי. אימא'לה, אני שוחה. יואו, תסתכלו איך אני שוחה. וואי, אני פרקוריסט מעופף. טוב, יאללה, בוא לפעילות חמסור. לא. 1, 2, 3 ו... וואי! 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 וואי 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 וואי. תסתכלו. תסתכלו איזה פרקור יש לי יוטיוב, זה משגע אותי. אור, איפה אתה? איפשהו. בוא ל-AP אם אתה לא מחובר. נו, למה אתה לא מחובר? חכה. וואי. תפגע בי ילד. עושה איתי, ועכשיו לענייננו. וואי. תראו, אני מדגן לכם שיר מהאקדח. מה אני עושה יום הפך לסוג. כמו סאונד. פחתם. וואי, איזה פחתן.
היוטיוברים מחכים לך. טוב, יוטיוב, נעשה פרקור בינתיים. אוי, לא פייר. איזה יוטיוב. אוי, וואפ וואפ. אוי, וואפ וואפ וואפ. ראיתם איזה פרקור סתני? זה לא עושה כלום. רגע, בואו תראו באמת איזה פרקור סתני. יש פרקור. אור, בוא לפרקור. נראה להם איזה פרקור. אני לא במשחק, חכה. למה? יאללה, ריצה. טח, טח, טח. מי זה לזה? וואי, קפתי. ונמשיך. רק בכלל תעשו להתפסק על אנשים. זה לא הוא. לא, עצור, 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 איש. יאללה, רוץ. לא. רוץ, רוץ. יאללה, נו. לא! רגע. ראיתם איזה פרקור אני. וואי. פתאום יש כזה דבר אני פרקור. מה זה אני עם קולט? פוף, פוף, פוף. ראיתם איזה פרקור זה? ככה באמת מתאים דיגל. רגע, מה נעשה? נו, מה נעשה? שוב. ואיך? יופי. זה דביליות. יאללה, עוד אנימציות. נור. גם לך סבלנות, כן. מה זה? מה זה אמור לי? אני מסר את כולה. אימא'לה. איזה משוגע זה נראה. זה הכי מפריע. לא, זה הכי מפריע. טוב, יוטיוב, אנחנו נחזור לכם שאור יחליט לבוא. טוב, לא משנה, עכשיו נסיים את הסרטון.
ניפגש בפרקים הבאים של CSGO וסאמפ, יאללה ביי.